שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו ערב פרשת שלח לך אנשים. מדובר כאן באבון המרגלים. מדובר כאן באבון שבגללו 40 שנה נשארנו במדבר. ורק הבנים הם שירשו את ארץ ישראל. מה קרה כאן? משה רבנו קיבל הוראה מאת השם. שלח לך אנשים יתו את ארץ כנען. לא הייתה יוזמה שלו. ומשה שולח אותם על פי השם, וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי השם. אז איך פעולה שביוזמה אלוקית ונשלחו על פיו, איך הגיעו למקום הזה? בלבד זאת, ספר דברים לא נאמר כך, אלא נאמר אחרת, ותקרבון אליי כולכם, ותורו נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ. כלומר, זו הייתה יוזמה של בני ישראל. אז איך נסתדר עם שני הפסוקים החולקים זה על זה? כדי להבין את כל העניין הזה, אנחנו צריכים להבין מה היה כוחו של משה רבנו, ומה היה תפקידו של משה רבנו. תפקידו של משה רבנו היה להוריד את דבר השם אל עם ישראל. כלומר, לא רק להשמיע, אלא גם לדאוג שהוא יקוים, שיצא לפועל. זה היה התפקיד, ובזה נבחן כוחו של המנהיג. משה רבנו למד על בשרו, מה פירוש לומר לבני ישראל ישירות את דבר השם מבלי לכלכל את מעשיו, מתי להגיד. איך להגיד? כאשר הקדוש ברוך הוא נגלה אל משה וסיפר לו ובישר לו על הגאולה, כל שלבי הגאולה, והוצאתי אתכם, והצלתי אתכם, וגאלתי אתכם, ולקחתי אתכם אל העם, והבאתי אתכם אל הארץ. משה רבנו, מרוב שמחה, הולך ומוסר את הנבואה הזאת לעם ישראל, אבל מה התגובה? ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ועבודה קשה. מכאן למד משה רבנו, אין טעם שיאמר להם דברים שלא ישמעו. דבר השם צריך להישמע. ורואים את זה במצוות המן. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מצווה, ומודיע לו שהוא מוריד מן, אבל הוא גם מודיע לו באותו עת, גם על השבת. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו. הנני ממתין לכם לחם מן השמיים. ואז הקדוש ברוך הוא מוסיף, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו. והיה משנה על אשר ינקטו יום יום. למה משנה? כי ביום השבת לא יהיה בו. אז הקדוש ברוך הוא הודיע לו את כל סדר ירידת המן, כולל יום השבת. שביום שישי תרד מנה כפולה, לכל אחד. משה רבנו לא מודיע להם על השבת, מודיע להם רק על מצוות יום ביומו. נקטו ממנו איש לפי אוכלו, אומר הגולגולת, מספר נפשותיכם, זה הדבר שציווה השם. ממתין משה עד יום שישי. והנה, כל אחד לוקט, ובמקום אומר אחד, הם מוצאים שתיים. ויבואו כל נשיאי הידה ויגידו למשה. משה אומר להם, הוא אשר אמר השם, שבתו, שבת קודש, מחר, להשם מחר. מחר לא יהיה בו. היום קיבלתם כפול. שימרו אותו למחר, ולא יבאיש ולא יבור אימה. מדוע משה רבנו המתין מלומר להם את מצוות יום השבת עד שבאו אליו? כי משה רבנו רצה שזה יבוא מהם, לא כהנחתה אלוקית. כאשר הם יבואו בהפתעה גדולה, הנה היום כל אחד לוקט במקום עומר ומוצא שתיים, מה קרה פה? כלומר, השאלה באה מהם, ואז משה בתשובה אומר להם, אתם קיבלתם היום מנה כפולה גם למחר, כי מחר לא יהיה בו, מחר זה יום השבת. רואים שמשה רבנו סידר את דבר השם באופן שהוא ייקלט על ידי עם ישראל. נעבור עכשיו את פרשת המרגלים. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען. איך עושה את זה משה רבנו? איך הוא מעביר את המידע הזה ומקבל את הסכמת בני ישראל שזה לא יהיה
כאילו אילוץ עליהם, אלא בא ברצונם. משה רבנו בא לעם ישראל, הוא מסביר להם שארץ ישראל היא שונה מאשר יציאת מצרים. כשצאתם ממצרים, מה נאמר? השם ילחם לכם ואתם תחרישון, אל תעשו כלום, הכל פעולה אלוקית. אבל בארץ ישראל לא כך. מאיפה אנחנו יודעים את זה? יודעים את זה מן הפסוק. כי השם אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. שימו לב לביטוי. השם אלוהיכם ההולך עמכם. ואילו ביציאת מצרים מה נאמר? ובדבר הזה אינכם מאמינים והשם אלוהיכם ההולך לפניכם בדרך נתון לכם מקום לחנותכם. כלומר, כאן הוא הולך לפניכם. וזה ארון הברית שהנוסע לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה. הקדוש ברוך הוא הולך לפניהם, הוא בעצם מסדר את הדרכים. לא צריך לשלוח מרגלים לדעת לאן ללכת. הקדוש ברוך הוא פותח את הדרכים, ארון ברית השם. כשיגיעו לארץ ישראל, ארון ברית השם ילך איתם, עמהם, לא לפניהם. וזה מדויק בפסוק, והשם אלוהיך, ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, כך אומר לו משה ליהושע. עכשיו הוא הולך לפניך, כשתגיע לארץ ישראל, הוא יהיה עמך. כלומר, אתם תצטרכו להילחם, והקדוש ברוך הוא איתכם, לא כמו פה ואתם תחרישו. מה הסיבה? כאן, אתם עם שנולד, רק ברגע זה, אז אתם מצרים, בית עבדים, אתם לא מסוגלים להילחם, אז הקדוש ברוך הוא נלחם לכם, אבל כאשר אתם כבר בוגרים, מסוגלים, יודעים דרכי מלחמה. אתם צריכים להילחם, והשם יהיה איתכם. ובמקום בארץ ישראל שבו אין סיכוי שתצליחו, אז אני בא לעזור לכם. ותראו מה שקרה בחומת יריחו. חומת יריחו, אי אפשר להפיל אותה. היא הייתה גדולה מאוד ורחבה מאוד. לכן היה צריך נס שהם יתקעו בשופרות, והחומה תיפול תחתיה. אבל אחרי שהחומה נפלה תחתיה, אז יצאו איש כנגדו ונלחמו. לא המתינו עד שכולם ימותו בפנים. כלומר, את זה אתם יכולים לעשות, תעשו. הקדוש ברוך הוא איתכם. כאשר זו התבנית, מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? ראה נתתי בידך את סיחון מלך חשבון האמורי ואת ארצו, החל רש והתגר בו מלחמה. מה זה התגר בו מלחמה? אתה צריך לעשות פעולות מלחמתיות כדי לגרות אותו לצאת להילחם. זה אתה יכול לעשות, תעשה. מה שאני עושה, מה שאתה לא יכול לעשות, אני אעשה. להקות את את כל הענקים של סיחון ואוג. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ראה נתן השם, סליחה, משה רבנו אומר לעם ישראל, ראה נתן השם אלוהיך לפניך את הארץ, עלי רש, כאשר דיבר השם אלוהי אבותיך לך, אל תירא ואל תחת. מה זה על הרש? מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שלח לך אנשים. ואז עם ישראל אומר, אם אנחנו צריכים לרשת את הארץ ולפעול, אז ותקרבו אליי כולכם, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ. זה עוד לפני הגזרה להישאר 40 שנה. משה קפץ על המציאה, אתם רוצים לתור את הארץ? מצוין. ובליבו אומר, הנה דבר השם בא, לא כאילוץ עליהם, אלא זה בא מהם. אלא מה? הם אמרו, ויתירו לנו את הארץ, וביקשו את הדרך אשר נעלה בה, ותארים שנבוא עליהם, רק את הדרכים. משה רבנו הוסיף, הוא ייתן את הארץ, מה היא, הטובה היא רעה, והעם יושב עליה, חזק הוא הרפא. הוא הגדיל בעצם את המנדט, וזה מה שבסופו של דבר גרם להם ליפול, כי הם ראו את העם, הם ראו את הענקים, והם פחדו. אבל משה רבנו היה בטוח, הרי הוא אמר להם, אתם הולכים לרשת גדולים בענקים, אבל השם אלוהינו עמנו, אל תפחדו מהם. אבל הם פחדו. ולא רק שהם פחדו, אלא הוסיפו, לא נוכל לעלות אל העם כחזק הוא ממנו. זה מה שקרה באותה פרשה אומללה
שבה נכשלו המרגלים והכשילו את כל עם ישראל. ולכן אנחנו צריכים לדעת שכשהקדוש ברוך הוא פותח לפנינו הזדמנויות לעם ישראל, אז עלה נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. שבת שלום לכם ונשתמע.